במהלך כל ימי חיינו, אנו עוסקים בבנייה בלתי פוסקת. אנו מתכננים בקפידה, בוחרים חומרי גלם, מניחים לבנים בדיוק אחד שצריך, ומחזקים טוב טוב. הרי ככלות הכל, אלו הם חיינו. חברת רם אדרת מצווה עצמה בעשור האחרון כאחת מהחברות הקבלניות המובילות במדינת ישראל. וכמו בחיים, כך גם אצלנו הכל חשוב. הפרטים הקטנים, הפרטים הגדולים, וכל מה שביניהם. פעילותנו ההנדסיות נוגעות לכל תחומי ההנדסה האזרחית. חברת רם אדרת הנדסה אזרחית בע"מ ביססה את מעמדה בזכות ניסיון ומוניטין, איכות ומקצוענות ללא פשרות. החברה הינה בעלת סיווג בלתי מוגבל בענף 100 ג' 5 ובסמכותה לבצע עבודות הנדסיות בהיקף כספי בלתי מוגבל. חברת רם אדרת חרתה על דקלה לבצע פרויקטים בתחום הביצוע ברמת ביצוע גבוהה, בשוק תחרותי, בלוחות זמנים ובתקציב שנקבע בתחילת הפרויקט. קבלני המשנה והספקים ברם אדרת הם שותפים שלנו לעשייה, הם שותפים שלנו למלאכה, אנחנו נתחזק אותם, אנחנו נשמור עליהם, כי איתם אנחנו עובדים. אחד מהפרויקטים המסקרנים ביותר שלנו הוא מיזם פסגת טל בראש העין. פרויקט המגורים הראשון היוצא לשיווק בראש העין מזה 20 שנה. הפרויקט ממוקם בעתודת הקרקע הנחשקת ביותר בראש העין החדשה, בגבעה הצמודה לשכונת טל היוקרתית וצופה לנוף מערבי מרהיב של מישור החוף. בשנים האחרונות נכנסה החברה לביצוע פרויקטים בתחום הבנייה הרוויה למזמיני עבודה שונים ופרויקטים כיזם וקבלן. לשם כך הוקמה מחלקה בחברה העוסקת בתכנון, פיקוח וליווי הנדסי לדיירים. רם אדרת עיצבה את עצמה בתחום הפיננסי במקום מאוד מאוד אמין ומאוד מאוד מקצועי מול הבנקים בארץ, בנק הפועלים שבעצם מלווה אותנו באפולה, הבינלאומי שבעצם מוביל אותנו בעצם מראשית דרכה של החברה. הסמכה נוספת העומדת לרשותנו כאן ברם אדרת הינה קבלן מוכר. בזכותה מתאפשר לנו לבצע עבודות לגופים ממשלתיים שונים ומגוונים. אנחנו בחברת רם אדרת מבינים שחברה לצורך הצלחתה בתחום הבנייה חייבת את אבני היסוד של טיב, תקציב ולוחות זמנים, ולפיכך משקיעים משאבים רבים בנושאים האלו. תחום נוסף, מרתק וחשוב בו עוסקת החברה, הינו בניינים לשימור בכל הארץ. זוהי משימה בעלת ערך לאומי, וכדי לעמוד בסטנדרטים המחמירים, חברנו לחברת ראובן פלד בע"מ, והקימנו את חברת פלד אדרת, שעיסוקה העיקרי הינו פרויקטים לשימור. כל עובד ברם אדרת אחראי על איכות עבודתו, וכל מנהל בחברה אחראי על האיכות בתחום עבודתו הספציפי. הכנסנו לתוך המערכת מערכות בקרת איכות, בקרת תקציבית, בקרת לוחות זמנים, מהשורה הראשונה במדינת ישראל בין חברות הבנייה, לתת ללקוחות בשורה הסופית מוצר טוב יותר, איכותי יותר, ובלוחות זמנים ותקציב כפי שנקבע בתחילת הפרויקט. ביצוע המטלות והדרישות בתחום האיכות מחייב את העובדים ובעלי התפקידים, והוא חלק מתפקידם. כמו כן, מערכת האיכות פתוחה לביקורת והצעות שיפור מהעובדים ומהלקוחות. זה בעצם לקבל אתר מהתחלה מתחילתו ועד סופו, לדאוג לבטיחות, לדאוג לסידור עבודה, לדאוג שהחבר'ה יעבדו בצורה בטיחותית, ולסיים את העבודה בהצלחה. להביא לחברה את ההון האנושי הטוב ביותר, שיוכל לייצג אותנו ויוכל להעמיד אותנו בשורה הראשונה כחברת בנייה מובילה. זה מה שיוצר את המשפחתיות שקיימת לאורך כל 12 שנים בין החברה לבין העובדים שלה. לחברה יש יחס אישי וקרוב ודאגה לעובדים, וכך אני מרגיש עד היום. רם אדרת בשבילי זה משפחה, בשבילי זה מקום שהוא כמעט כמו המשפחה הפרטית שלי. שנה טובה, שנמשיך לדון ביקטר. מה שאני מתחיל מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות,
מה שהוא קורא תופס לו בזנב, מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. מי שהוא מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומי שהוא אוכל. שנה טובה לרמדאן. שנה טובה ומרחת לכל רמדאן. שנה טובה ישראל. שנה טובה טורקיה. שנה טובה לכל רם הדרך מפסקת טל. בזמן מחור באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. ערב שוב יורד. שנה טובה. שנה מליחה. שנה מליחה. שנה טובה. שנה טובה לכם. שנה טובה לכל עם ישראל. שנה טובה רמדירה. שנה טובה לרמדירה. שנה של תקופה ובנייה, אני מקווה שיהיה לנו. אני מאחל לכל חברת רמדירה, מהנהלה הבכירה ועד לאחרון הפועלים, שתהיה שנה מוצלחת, שכולם ילכו עם חיוך על הפנים ויהיו מרוצים. כי ברגע שהעובדים יהיו מרוצים, אז כולם יהיו מרוצים והחברה תצליח. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקריבי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. הרבה הצלחה, הרבה שגשוג. אין לי ספק שאנחנו בשנים הקרובות נראה את רם הדרת במקום אחר מהמקום שבו היא נמצאת כרגע. אנחנו במגמת עלייה, אנחנו רואים את עצמנו, אנחנו רואים את הדרך קדימה. בהזדמנות זו אני באמת רוצה לאחל לכל משפחת רם הדרת, לכל שלוחותיה, שנה טובה, בריאות, הרבה עבודה, שגשוג והצלחה. ושנתראה רק בשמחות וכל טוב. חג שמח ושנה טובה לכולם. חברת רם הדרת שנה טובה, ולהזמין את יתרת החבר'ה שממעטים להגיע ואלה שמבטיחים להגיע ולא מגיעים שיגיעו, במיוחד את רוני שהגיע לפה פעמיים, פעם ראשונה ופעם אחרונה, והביא לנו בירות רק פעם אחת. האימונים הם נחמדים ומתאימים לכל יכולת,
גם לבעלי כושר גבוה וגם לבעלי כושר התחלתי. אנחנו גם קצת רצים, קצת עושים תרגילי כוח, מתיחות, וגם נכנסים למים ושוחים, ואין בעיה גם עם להיכנס עם כל הבגדים. בקיצור, כולכם מוזמנים, בינתיים ביום שלישי בשעה 6:30 בחוף הצוק, באופן קבוע, והאווירה מאוד כיפית, אני מאוד מאוד ממליץ, יש אחלה קבוצה. שנה טובה לכל חברת רם אדרת היקרה.